שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד חשוב. איך ניתן לעשות מכה ארוכה יותר? אנחנו יודעים שכאשר יש לנו יריב הרבה יותר גבוה, אז הוא מקשה להתקרב אליו. הידיים שלו מגיעות אלינו, ואנחנו למעשה נותנים מכות באוויר. איך אפשר לעשות מכה ארוכה יותר? בדרך כלל, כן, מכה אחת, מכה שתיים, כזאת או כזאת, זה לא משנה. אבל האם ניתן בכלל להגיע יותר רחוק? בגובה שלנו, בדרך כלל, אנחנו יודעים, זה נקרא, אם אני לא טועה, אייפ אינדקס. זאת אומרת שהמרחק בין קצות האצבעות שלנו, הוא פחות או יותר דומה, או זהה, לגובה שלנו. בואו נראה. הנה העוזר שלי, מונופוד. אנחנו נעבוד איתו היום. הנה אני עומד במרחק ממנו, כן? כניסה, הנה אני מגיע אליו. כניסה, אני מגיע אליו. זה פחות או יותר המרחק. גובה כזה, גובה כזה, גובה כזה, לא משנה. האם ניתן מפה, כן? האם ניתן מפה להגיע לקצת יותר רחוק? כן. תסתכלו, הופ. הנה הגעתי. בסדר? האם גם זה ניתן להאריך? כן. הנה אני מתרחק ממנו. הנה זה המרחק. אבל תסתכלו מה יקרה. כאשר במקום לעשות מכה כזאת, כן? הנה אני אפילו לא מגיע. אני עכשיו אסתובב קצת שונה. תסתכלו. בום. שוב, אני מרפא את הגוף. בום. תסתכלו. אני מגיע למרחק כעוד 20-15 סנטימטר, 20-15. וזה שווה ערך כאילו שאני במקום 1.71 מטר, זה הגובה שלי, מגיע עכשיו לגובה 2 מטר, או 2 מטר ואפילו 10 סנטימטר. ברור שזה יתרון גדול. וזה מאוד פשוט. בסך הכל, זה הכל. להרפות את הגוף, להסתובב, וזהו. זהו, חברים, זה הכל להיום. אם נהניתם, אז בבקשה תעקבו אחרינו, תרשמו גם לדפים של הפייסבוק, לאינסטגרם, לטיק טוק, ליוטיוב כמובן. תשימו לייקים, כי ככה עובד האינטרנט. אם אתם שמים לייקים, אז התפוצה של החומר תהיה הרבה יותר גדולה. וכמובן, תשאלו את השאלות. בזה אתם עוזרים לי, אתם עוזרים לעצמכם, מעלים נושאים חדשים, ואנחנו יכולים לדבר עליהם. תודה שהייתם איתנו, ונתראה בסרט הבא.